וואי וואי וואי, אביה, אליה, אתם לא מפחדות? כל הכבוד. איזה יופי, וואי וואי וואי. אביה, תעשו שלום לאמא. תעשו שלום. אוי ואבוי, מה עשיתי? אוי, אליה, אביה, מפחיד. וואו וואו וואו, איך הסכמתם לעלות על זה? תרדו. אימא'לה, אוי ואבוי. אביה, תעשי שלום. אוי ואבוי, איזה גובה, זה 50 מטר. לא נורמלים. וואו וואו, אביה, את לא מפחדת? אימא'לה. וואו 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 וואו. אתם פה? מה אמרתם אתם למעלה? סיפרתי לי מה שאתם למעלה.